לפני שנמשיך, אני רוצה להגיד כמה תודות. נתחיל שוב פעם מניר טיבור ואורי זלינגר, הידועים בתור התאומים מיץ. ונמשיך הלאה לאורי ורטיים, תודה רבה שעזר לנו עם ההקלטות ובעצם עשה עבודה מדהימה, תודה אורי. לצוות רוביקס קיוב המדהימים, ליונתן עומר מזרחי שפה, לאנה מוג'ה שפה, ולא עוד מישהו שאני אתעלם מקיומו כי הוא לא פה, אורי צפרוני, תודה לו גם, וכל מי שעזר ועשה על הכיף. מי פה ראה את הקליפ? מי שלא הרים יד גוזלן, מהר לראות את הקליפ. זה ב-HD, זה מאוד חשוב שזה ב-HD. סתם עמלנו. יש מספיק פיות. אוקיי, נתחיל לשיר משהו. ואחרון חביב, תודה לאבשלום אריאל, מחיאות כפיים, שעוזב אותנו ל3 חודשים ביפן הרחוקה. הבאנו לו זר פרחים. אריגטו! לא הבאנו לו זר פרחים. רצינו, שכחנו, אנחנו אוהבים אותו מאוד. נשאיר לו שיר יום הולדת. זה היה מאוד מרגש להיות בלהקה הזאת. לא, עכשיו באמת, כל הציניות הזאת בתל אביב, אתם, כל הצפונים, אי-אפשר, אני אגיד מרמת גן, אני אגיד משהו אמיתי. באמת, היה ממש כיף היום. ואתם קהל נפלא, וזה אחלה, כאילו וולקאם יפנית, כאילו אחלה ללכת ליפן גיפט, ולא, ובאמת, אתם כאילו מדהימים כולכם, אתם הקהל שלנו, ולכם אין כלום. ועכשיו חידה, איך אומרים ביפנית טלוויזיה? שבא דווה! טלבי. זה מצחיק. לא טלבי, איך? טרבי. עכשיו איך אומרים מיסטר סמית? סומי סוסן. זה מיסטר סמית, איזה הזוי. איך אומרים בצרפתית חיפושית? קוקסינל. יפה! גם כפיים לקוקסינל. עשה לנו את הפאנץ'. תשתחרר, שוב, תתרגש, תרגיש, חשוב, חשוב. תוריד לי קצת ריברב. תתכנבל אז, תתמסר, הם קוראים לי תוותר, מי בפנים צריך תשתחרר.
תודה רבה, אנחנו סגן אלוף רדלי, אתם מקסימים בה"א הידיעה.